שמי ניר ארז ואני הבעלים והמנכ"ל של חברת ריילין פארמה, המתמחה באיתור טיפולים והתאמת תרופות חדשניות ופורצות דרך למחלת סרטן גרורתי שלב 4. פונים אלינו מטופלים ובני משפחה של מטופלים שרוצים לדעת על האפשרויות הרפואיות החדשניות והמתקדמות שיכולות לעזור ולהאריך חיים להם וליקיריהם. ובאופן הכי טבעי לסיטואציה כל כך קשה, יש להם הרבה שאלות. אחת השאלות הנפוצות היא, מה השירות שטריילין פארמה מציעה? השירות שלנו מורכב ממספר שלבים. בשלב הראשון, אנחנו מקבלים מכל מטופל את התיק הרפואי, הכולל את כל הבדיקות שביצע עד כה. בדיקות דם, פענוחי CT ו-MRI, בדיקות גנטיות אם הוא עשה, דוח פתולוגי ומסמכים רפואיים נוספים. התיק נבדק על ידי אונקולוגים בכירים והם מאפיינים לעומק בתהליך מורכב ומקצועי מאוד את פרופיל המחלה של כל חולה. על בסיס מידע זה הם מאתרים ברחבי העולם מחקרים רפואיים מתקדמים ותרופות פורצות דרך. למה זה חשוב, אפילו קריטי? כי אנחנו מציעים לחולה טיפולים חדשניים שלא מוצעים ותרופות פורצות דרך שעדיין לא קיבלו אישור רשמי. וכל הטיפולים האלה מתאימים אישית למצבו של המטופל. במילים אחרות, אנחנו מאתרים ומנגישים מידע ששווה חיים ועלול לחמוק מתחת לרדאר. כעבור שבועיים, וזה השלב השני, המטופל והאונקולוג מקבלים מאיתנו דוח מסודר הכולל רשימה של עד כ10 טיפולים חדשניים ותרופות פורצות דרך המתאימות במדויק למטופל ולמצב המחלה. כך שמתקבלת מפת טיפולים מקיפה הכוללת גם את הטיפולים הסטנדרטיים שהציע האונקולוג וכעת גם טיפולים חדשניים שאיתרנו. בשיחה שבין האונקולוג והמטופל הם בוחרים יחד את הטיפול הטוב ביותר ומעדכנים אותנו. בשלב השלישי והאחרון התפקיד שלנו זה להיות גשר שמחבר בין המטופל לטיפול. אנחנו מתרגמים את הניירת הרפואית, פונים למרכזי סרטן בהם ניתן לקבל טיפולים, לצוותי המחקר, לחברות התרופות, מסייעים במילוי הטפסים, בודקים שהאדם הנכון קיבל את הפנייה, טיפל בה והטיפול או התרופה מגיעים בסופו של דבר למטופל.